בחודש הבא מגיע אותו האיש מנס פרידמן לארץ ועושה כנס לנשים עם עוד איזה דוגמנית אחת. ידידיי ואהוביי, צריכים לדעת, כל מי שחשוב לו, כל מי שחשובה לו, הדעה האמיתית של התורה שתתקיים ותתבסס, לא ילך לשם. אין מקום שם לא לדתיות ולא לחרדיות ולא למסורתיות. לבוא ולשמוע מאדם שגם הוא באיזה רמה מסוימת סוגד לאלוהי הרייטינג, אומר מה שאנשים אוהבים לשמוע, וכאילו זה בשם הרבי מלובביץ', דברים שלא היו ולא נבראו, וכאילו זה בשם הבעל שם טוב, דברים שלא היו ולא נבראו, וכאילו הוא בשם רב, בשם משפיע, כי יש לו זקן ארוך. ידידיי ואהוביי, לא זו דרכה של תורה. עלינו לבוא להוקיע, כבר באנו והראינו בסרטונים אחרים וקודמים כמה כפירה יש באיש הזה, כמה זו לא דרכה של תורה. אין לי שום עניין להילחם בו באופן אישי, רק בדברי בלע והכפירה שהוא בא ומסית ומדיח.